תודה רבה לך, סגן השר סגלוביץ', שבת שלום. שבת שלום. מאזינה לדברים בקשב רב, חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד, ערב טוב לך. ערב טוב, פחות בקשב רב, העדפתי לא להקשיב. למה? את יכולה לא להסכים אף מילה, אבל אפשר להקשיב, זה לגיטימי וזה גם ראוי להקשיב. נורא ביום, פשוט נורא ביום. לא, אבל תעשי הפרדה, מאי, בין שנייה, תעשי הפרדה בין הדברים שאת לא מסכימה עם אף אחת מהן, מהמילים, לבין להקשיב. אבל תראי, אומר... ממשפט, אני רק מדמיינת, ואני לא רוצה להרחיב את הדיבור, כי חבל לבזבז על דברי הבל כאלו את הזמן. אבל אם היה אומר מישהו מהימין את הדברים שאמר עכשיו, סגלוביץ', באמת, אני חושבת שהיו מדברים על הסתה פרועה, נבחרה פה ממשלה בצורה דמוקרטית לחלוטין, והדמוקרטים הנאורים מהצד השני פשוט לא רוצים לקבל את החלטת הרוב. אז עכשיו אני אשאל את השאלה הראשונה של הרעיון הזה, אני לא חושב שסגלוביץ' התכחש לבחירת העם ולאיזו ממשלה אמורה לקום, הוא גם אמר, אני אפילו מכיר בזה, אני מכבד את זה, אני מבין שהפסדנו והמחנה השני ניצח, הוא דיבר באופן מאוד ספציפי על המינוי של בן גביר לשר לביטחון הפנים. עליו הוא אמר שזה מינוי מסוכן וחסר אחריות. קודם כל, מי שמו להחליט מי פועל בשנאה? מותר לו להביע דעתו, לא הבנתי מה שאתה אומרת עכשיו. לא, לא, תקשיב למה שאני אומרת. מי שמו להגיד מי פועל משנאה? מי שמו לומר שהוא לא יהיה טוב בתפקידו? אף אחד לא החליט שסגלוביץ' הוא הכל הנכון להגיד מי יהיה בתפקידו לו. עכשיו מעבר לזה, דבר אחד אני יכולה להגיד לכם, וזה שאין דבר אחד שאנחנו, כן, בליכוד ובכלל, כל החזון הלאומי שהיה פה, אמרנו שלא יהיה והוא קיים, אין הפתעות. אנחנו, לעומתם, אגב, לא מתביישים בשותפים שלנו. זה בניגוד למחנה השני, אנחנו מאוד גאים, אצלנו זה הכל ידוע, במערכת הבחירות כולם ידעו מי השותפים שלנו, וגם רוצים את מה שקורה עכשיו. ואם שמתם לב טוב, במערכת הבחירות הגוש השני הוא זה שהנהן. גנץ הציג את עצמו כמועמד לראש הממשלה, השם יודע איך. את לפיד שאלו איך תרכיב בממשלה הזו גמגם, כי מצד אחד אם הוא יגיד איימן עודה או בלעד, אז קולות ימניים בורחים לו, ואם הוא היה תוקף את הערבים, אז הם היו בורחים לו. אז באמת, עם כל הכבוד, אנחנו לא הסתרנו שום דבר ולא מפתירים שום אולי... דבר. כל מה שאמרנו אולי, היה, לא, כן. עד כמה שזה לא אמין בפוליטיקה, אנחנו מקיימים כן. את מה שהבטח. אבל חברת הכנסת מאי גולן... את מכירה את הליכוד שנים, אני לא חושבת שגם בנימין נתניהו האמין שמישהו ימנה להיות השר לביטחון פנים, יהיה מישהו שהולך להשכרה של כהנה ומזדהה עם הרב הזה ומרגיש שהוא חלק ממנו. בואי, זה הקלפים שנתניהו קיבל, זה לא הבחירה הראשונית שלו, את לא חושבת? אני רוצה להגיד לכם דבר כזה, בסופו של יום בוא אני אזכיר לכם שכשגנדי נבחר לשר לא היה פה באמת טרנספר, ולא קרה שום דבר למדינה. כשאריק שרון היה פה ראש ממשלה, וחשבו שיהיה פה דם שנשפך ברחובות, גם זה לא קרה. בסוף יש פה ראש ממשלה, אחראי, שקול, מנוסה, אף אחד פה לא מנהל פה שום דבר לבד. אפשר להירגע, אני מבינה שאתם יודעים, כל פעם צעקת הגוואלד של השמאל מתערערת ומשתנה למשהו אחר. עד זה היה כל מיני הפחדות מביבי, ביביפוביה כזאת, מין, את יודעת, חבורה של פוביומטים. עכשיו זה בן גביר וסמוטריץ', בן גביר וסמוטריץ'. אז תקשיבו, זה לא עובד. בסוף, הציבור והקהל שבחר בנו, בכלל, באזרחי מדינת ישראל, רוצים את כל מה שקורה עכשיו. הם רוצים את זה, זה מה שהם רוצים. אז אני אומרת פשוט לאנשים, די, שחררו. העם נרפא, גם הביביפוביה הזאת, אפשר עכשיו לדבר גם לגופו של עניין, ולא לגופו של אדם. אני אומרת, בוא נקיים סוף סוף דיון. הרי פרופסור פרידמן לא הצביע לאיתמר בן גביר, וגם לא הילה גרסטל. אבל בסופו של יום הם תומכים באותם דברים שהיום... אז בואי שנייה... פרידמן לא תומך בפסקת התגברות. בואי שנייה נתקדם קדימה לגבי, אוקיי, המעשים והפעולות בפועל. האם את דורשת, קוראת... לשר לביטחון הפנים הבא, כנראה איתמר בן גביר, לאפשר תפילת יהודים בהר הבית, לדוגמה. שוב, סליחה, לא שמעתי את השאלה. שאלתי, האם עכשיו תפעלו ותקראי ותבקשי מהשר לביטחון הפנים, כנראה איתמר בן גביר, לאפשר ולהתיר אחרי הרבה מאוד שנים תפילת יהודים על הר הבית, לדוגמה. אז קודם כל, אתה מדבר עם מי שהייתה יושבת ראש הוועדה לחופש פולחן יהודי בהר הבית. אז אתה ככה אמרים לי לבולה, מה שנקרא. בוודאי שאני אשמח שזה יהיה, בוודאי שאני אבקש שזה יהיה. עכשיו אני אגיד לכם מעבר לזה. יכול מאוד להיות שמנעד הדעות הוא לא כולו כמו בן גביר וכמו מאי גולן בתוך הליכוד. הליכוד היא תנועה עממית. אתם יודעים, אהבו הרבה ללעוג לנו בתקשורת, על הבריתות, על החתונות, על הסניפים. לא, אני לא בטוח, שראש הממשלה נתניהו, ראש הממשלה בקרוב נתניהו יסכים לאפשר תפילת יהודים על הר הבית. לא בן גביר, אני חושב שנתניהו יחסום את זה. ולכן, אנחנו לא כמו לפיד.
לצורך העניין, ששולף בלי לחשוב. אתה יודע, הוא 14 שנה כמעט בפוליטיקה, אני לא יודעת אם הוא הבין מה הוא עשה עד היום. אנחנו יושבים ביחד, יש לנו סיעה דמוקרטית, מין קונספט שכזה, ששאר המפלגות הדיקטטוריות של ליברמן וגנץ ובנט לא מכירים. אנחנו יושבים, חושבים, כל אחד מביע את דעתו, ובסוף באופן דמוקרטי מתקיים את הצבעה. אני אישית, כחברת הכנסת מאי גולן, אני יכולה להגיד לכם שאני בעד עלייה של יהודים להר הבית וחופש תפילה לכולם, ואני מאוד מקווה שבן גביר יעשה את זה. תאמינו לי, זה לא כזה קשור לבן גביר, בסוף זה קשור לבנימין נתניהו, שהוא מנהיג אחראי ושקול, שכולנו יודעים איך הוא מתנהל ברמה הביטחונית, ומה המשמעות של עלייה להר הבית. טוענת שתפילה של יהודים להר הבית זה חוסר אחריות וחוסר שיקול דעת? יש, ההיסטוריה מוכיחה. קודם כל, אני לא בעד נגד, זה לא הדעה שלי. זה שיש השלכה לעלייה של יהודים להר הבית, ולזה שבן גביר עולה להר הבית, על הנפיצות הביטחונית בישראל, על הקסמים שנורו, ברור טוב, שיש. טוב, יש גם השלכה על מגורים של יהודים בירושלים, אז בואו נצאים פה לגמרי. חלוטין, אבל מי שיצטרך לקבל את ההחלטות האלה זה בנימין נתניהו, ראש הממשלה העתידי. אבל אני רוצה לשאול אותך, מאי גולן, טוב, בואי נדבר קצת עלייך. את הצלחת להיכנס, מזל טוב. הבטחת הבחירות של נתניהו הייתה שאולי את תראי שרת ההגירה, מי שתסדיר את הנושא הזה של הפליטים בדרום תל אביב. את יודעת כבר אם הבטחת הבחירות הזאת תמומש? קודם אני אתקן אותך, עניין המסתננים בדרום תל אביב. אני, אין לי שום דבר כנגד פליטים, אבל אין לנו זמן להרחיב בנושא. אז אני אגיד לך כך, תראי, זה נכון, שבנימין נתניהו היה איתי לא פעם ולא פעמיים בדרום תל אביב, ונכון שהוא אמר שיקום משרד הגירה ויתופל. אני יכולה להגיד לכם שאינני רודפת אחרי שום תפקיד. אם אני יודעת שבעזרת השם בממשלה הזאת, שכמובן פניה הם ממשלת ימין אמיתית, תיושם מדיניות הגירה, ויעוגן חוק המסתננים שנעקר, סורס ונהרס לגמרי על ידי שופטי בית המשפט העליון, לכדי הוצאת המסתננים לארץ מוצאם או למדינה שלישית, אני אשמח ואינני זקוקה לשום דבר מעבר לזה. כמובן שאני אשמח לעסוק בזה, אבל אני כמובן אשמח לעסוק בכל דבר שמשרת את מדינת ישראל, כמו שעשיתי אגב עד היום. תגידי, אנחנו ממש לקראת סיום, אני חייב לשאול אותך עוד דבר אחד בכל זאת לגבי הנראות של הקואליציה החדשה. אתם זעקתם, ובצדק, על מספר השרים של הקואליציה הקודמת, בעיקר על המספר הח"כים הנורווגים, שהיה חסר תקדים. האם הפעם תקראי לנהוג יותר במתינות, בצניעות, כדי לא לחזור על הרהבתנות הזו שעליה דיברתם פעם קודמת? אתה יודע, הכעס שלי, אני שמחה ששאלת את השאלה הזאת, הכעס שלי לא היה כלפי העובדה שהכניסו כל כך הרבה נורווגים, אלא היה שהם פשוט לא ידעו לעבוד. לא, אבל הביקורת שלכם הייתה על בזבוז כספי ציבור. אני משלימה, זאב, הציבור לא יודע מה קרה באמת במשרדי הממשלה ובכנסת. הם תרללו את המערכת והתעללו. אבל עכשיו אנחנו מדברים עליכם. 30 תיקים לעומת 27 תיקים. למה צריך? לא, אנחנו פשוט צריכים לסיים. שנייה, בוא נעשה שנייה סדר. אנחנו צריכים לסיים, אז במשפט אחד אם אפשר. אני מביאה בדיוק למשפט. הם התעללו בעבודת הכנסת. הפעם, כל מי שיכנס וכל שר שיהיה, ידעו לעבוד ולשרת את הציבור, לעומת מה שקרה פעם שעברה. כמה שיכנסו מהמחנה הלאומי, זה יהיה מבורך. חברת הכנסת מאי גולן מהליכוד, תודה רבה לך, שבת שלום. תודה לכם, שבת שלום. דיווחתנו.